אבא? כן, בן שלי. איך האנשים הראשונים נוצרו? זה פשוט. בהתחלה אלוהים יצר את אדם ואת חווה, ואז לאדם וחווה נולדו ילדים. ואז הילדים האלה התבגרו, ונולדו להם עוד ילדים, וכך הלאה. אוקיי. אמא. כן, מתוק. איך נוצרו בני האדם? זה פשוט לגמרי. בהתחלה היה את הקוף, ואחרי זה הקוף התפתח ביולוגית, ועם השנים מהקוף נוצרו בני האדם. אז... אבא, אתה שיקרת. אמא אומרת שלא ככה נוצרו בני האדם. לא, בן שלי. אמא מדברת על הצד שלה במשפחה.